אז קודם כל גם יש בשורות חיוביות לא קשורות לקורונה, לא חיובי של הקורונה. את כרגע בפנים, לפי ההימורים, ישראל בפנים, את בפנים, כשכל החודשים האלה היינו בחוץ. כיף? נדיר, אני ידעתי שאני אהיה בפנים. סתם לא. את שמחה, זה פשוט נורא מרגש, נורא נחמד. אבל עבדנו קשה כדי להיכנס לשם. העניין הזה של ההימורים עושה משהו, או שהם עוקבים אחרי זה, או שזה שמים את זה בצד? באמת, אני אגיד לך באמת האמת, מהרגע שהגעתי לפה, אני לא מפסיקה, אני נורא בלחץ מההימורים עכשיו. עוד יותר, כאילו. אבל מנסה לשחרר את זה ולשים את זה בצד, כאילו, כי אין יותר מדי מה לעשות. דבר אחד שאני יכולה לעשות זה לתת כאילו 200%. כמובן שאנחנו יודעים את המצב בארץ. עד כאן רחוקה מהטילים, מהרקטות. איך ההרגשה להיות באירוע כזה שאמור להביא שמחה וכיף, ואצלנו בארץ נשים במקלטים ובאזקות? אני קצת נסרטת, אני לא באמת יודעת איך, כאילו, גם לעלות סטורים, להיות באינסטגרם, הכל מרגיש לי לא נעים בכלל. כי כאילו, כי זה הכי לא מזדהה עם המצב בארץ, ואז מצד אחד אני כאילו חושבת, כאילו, אני כן רוצה להמשיך לייצג טוב, אני כן צריכה לעשות דברים, אני כאילו הכל נורא, זה נורא נורא קשה, אני לא ממש יודעת מה לעשות עם עצמי, כאילו, בזה אני כאילו חושבת בעיקר על חבר שלי, כי אמא שלי ודודה שלי הן גרות באזור סדרות, אז הן נורא מכירות את המצב, אבל את חבר שלי כאילו בתל אביב וזה הזוי, אז הזוי ברמות שזה הגיע לתל אביב, אני כאילו, זה מלחיץ רצח. אני כאילו יושבת וכל מה שאני רואה בחדשות, כאילו, זה פיגוע פה, זה שם, זה ככה ככה, והלב שלך נופל לתחתונים. קשה יותר להופיע במצב כזה? בטח שזה קשה, הראש שלך נמצא שם, אתה לא, כאילו, זה פחד אלוהים, אני לא... חוץ מזה, הגבירו סביבך להבטחה. אני יודעת שאני בידיים בטוחות פה, לגמרי. כאילו, עוד לפני שגם הגיעו המאבטחים הישראלים, סליחה, כאילו, ההולנדים באמת, יש לנו משטרה שנוסעת איתנו, רק אני חושבת שזה רק אנחנו, לא? כן, כן, זה ניבוי משטרתי מיוחד. משטרה שנוסעת איתנו, גם מקדימה, גם מאחורה, מלווים אותנו לכל מקום. זה מטורף. תרגישי קצת כמו נסיעה. שני משפטים לשבועות, לאנשים בארץ? יום, נכון, שבועות? שבועות? חג שבועות שמח, זה החג הכי כיפי בעולם, שופכים, אני לא יודעת אם אנשים עושים את זה, אני הייתי שופכת מים. על זה, וואי, נו. אתה מבין? זה נורא. יאללה, בהצלחה. פשוט חג שמח.